איתנו באולפן, אלוף משנה במילואים, ז'ק נריה, שלום לך אדוני. שלום. מומחה ללבנון, חוקר במרכז הירושלמי לענייני ציבור ומדינה, מיד נהיה איתך, אבל מצטרף אלינו מבחוץ. אלוף במילואים נועם טיבון, שלום לך אדוני. שלום. לשעבר מפקד הגייס הצפוני. מבצע או לא מבצע, מה שקורה שם עכשיו? לטעמי, יש שם פעילות חשובה מאוד. פעילות שאני מאוד מעריך ומברך עליה, לטפל במנהרות של החיזבאללה. זה דבר שהוכן היטב, הוכן בצורה חשאית, וטוב שכך. אני חושב שלהגדיר פעילות שקורית בשטח מדינת ישראל, פעילות שהיא פעילות הגנתית שמתבצעת על ידי כוחות הנדסה כמבצע, כולל כל היחצנות שבוצעה סביב העניין הזה, זה גרם יותר נזק מתועלת. צריך היה בהחלט לדברר את זה בצורה נכונה אל מול החיזבאללה, להסביר לאזרחי מדינת ישראל מה עושים, זה חשוב מאוד. אבל אני חושב שאת הכותרת מבצע צריך לשמור למבצעים אמיתיים. רגע, למה אתה מתכוון בזה שנגרם יותר נזק מתועלת? אני הייתי הרבה שנים בצבא. הרבה פעמים שאנחנו מתחילים ליחצן כל מיני דברים ולדבר יותר מדי, הדברים האלה לא גורמים, לא עושים דברים טובים. אני חושב שהתמונות שדובר צהל הביאו מהמנהרה הן מצוינות, כי הן מדברות בשם עצמן. אני חושב שהיו כאן הרבה מאוד, בוא נקרא לזה ככה, יחצנות. אני חושב שזה היה מיותר. אלוף נועם טיבון, כאשר צבא מטפל באתגר כזה של מנהרות, ומדובר באתגר כמובן מורכב, הטכנולוגיה מעורבת, מודיעין מעורב כאן, בצד השני, עד כמה חשיפה של כלי אסטרטגי כזה, עד כמה הצד השני יכול להוביל למלחמה, אולי איזושהי מלחמת הישרדות כזו או אחרת? תראה, צריך לזכור שהמנהרות זה לא האמצעי היחידי שהחיזבאללה בנה. זה אמצעי חשוב, זה אמצעי חשאי, ואני חושב שכאן בנושא הזה יש כאן הישג אדיר, כי משהו שהיה אצלם ממודר, מעט אנשים ידעו, פרויקט מאוד סודי, ישראל חושפת אותו, זה הישג עצום, וזה בעיקר נותן להם תחושה קשה של חוסר ביטחון, שהם חדירים, כלומר, שאין להם סודות, אנחנו יודעים את הסודות שלהם, וכאן יש הישג גדול מאוד. ובכל זאת, אלוף טיבון... אבל הטיפול... רק שנייה, תני לי לסיים. המנהרות זה רק אמצעי אחד, יש את פלוגות רדואן, יש את הרקטות, ולכן יש כאן הישג יפה מאוד, אבל זה לא נוק-אוט, לא הוכרע כאן שום דבר, זה חלק ממאבק מתמשך, וכך צריך להסתכל על זה. אלוף טיבון, יושב פה השר ישראל כץ, ואני אצטט אותו, יש כל מיני לשעברים, ושוב זה ציטוט שלו, שמתנתקים מהצינור, שלא באמת יודעים את המידע שאנחנו יודעים, ואנחנו חושבים שזה מבצע לכל דבר, ושנסראללה יושב עכשיו מובך ומפוחד. תראי, אני לא הולך להתווכח עם ישראל כץ ועם ניסיונו הצבאי הרב. כמובן שאני גם לא אוהב את כל ההתבטאויות וההשתחצנות. זה לא רציני. זאת דעתי. תנו לצהל לעבוד, אל תהפכו אותו לאיזשהו מיצג יחצנות. אזרחי ישראל סומכים על צהל, סומכים על הרמטכ"ל, סומכים על אלוף פיקוד צפון, ורוצים שהמבצע יצליח. ואני, כל הדיבורי רהב האלה, אני לא אוהב אותם. זה אומר שהדיבורי רהב האלה מבחינתך או לתפיסתך יכולים לגרום לנזק כלשהו? אני אומר את הדבר הבא. יש כאן פעילות שהיא פעילות שהיא מתמשכת. זה ייקח עכשיו מספר שבועות, מחפשים כמה מנהרות, זה ייקח זמן. דרך אגב, פעילויות כאלה אנחנו עושים לאורך רצועת עזה. כל הזמן עושים פעילויות כאלה ובלי כל היחצנות וכל הדיבורים. אני חושב שהיה כאן פעולה נכונה להבהיר לחיזבאללה שזאת פעולה בשטחנו, כדי שלא תהיה הידרדרות. להבהיר לאזרחי ישראל מה קורה, כדי שלא יהיו סימני שאלה. אבל אני חשבתי שיש כאן הרבה יותר מדי דיבורים. ואיזשהו ניצול גם של הנושא הזה מאוד מאוד ככה לאווירה של רהב ויוהרה, שאני אישית לא אוהב אותה. אנחנו בתחילת האירוע, בוא ניתן לכוחות לעבוד, נאחל להם בהצלחה, נקווה שהם ימצאו עוד מנהרות וישמידו אותם,
ואני, כמו כל אזרחי ישראל, מאוד סומך על הרמטכ"ל, על הצבא, שינהלו את הדברים כמו שצריך. אלוף טיבון, האם אתה סבור שצהל צריך להמשיך בפעולותיו בלבנון מול חיזבאללה וללכת על מבצע מקדים, מכה מונעת נגד המהלכים האסטרטגיים של חיזבאללה, קרי אותם מפעלים לדיוק טילים? יש לי כלל שאני לא אוהב לדבר על כל מיני תוכניות של הצבא. אני כן יכול אבל להעביר לצופים ולמאזינים, תראו, גם הרמטכ"ל הנוכחי גדי איזנקוט וגם הרמטכ"ל הבא אביב כוכבי, שניהם היו אלופי פיקוד צפון. הם מכירים היטב את הגזרה, הם מכירים היטב את חיזבאללה. זה אויב רציני, יש לו יכולות רבות. הוא נמצא עכשיו בסיטואציה לא פשוטה מבחינתו, אחרי לחימה ארוכה בסוריה. הוא כל הזמן מנסה להמשיך להתחמש. יש כאן הישג יפה של זיהוי של מנהרה, אני מקווה שימצאו עוד מנהרות. יש כאן הישג גם מודיעיני, גם מבצעי. אני חושב שלא צריך עכשיו לא לאיים ולא לדבר על תוכניות אופרטיביות. אני חושב שהצבא פועל היטב. תנו לו לעבוד בשקט, בלי כל הרעשים, ואנחנו כולנו מחזיקים לו אצבעות שיצליח. אלוף נועם טיבון, תודה רבה לך אדוני על הדברים החכמים האלה, שלומה והנבונים והמנוסים. תודה רבה לך אדוני. אלוף משנה במילואים ז'ק נריה. תודה רבה וחג שמח. תודה רבה, חג שמח כמובן. ז'ק נריה, חוזרים אליך, תודה שאתה ממתין ואתה מומחה לענייני לבנון. האם באמת ברגע הנכון הזה, ברגע הזה, חיזבאללה מוכה הלם בשוק מוחלט, לא יודעים מה לעשות, איבדו את המכה האסטרטגית וכו' וכו' וכו', כמו שאומרים? אני חושב שכרגע נסראללה מחזיק את הצלעות שלו באמת מצחוק. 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 אופה. אם אתה מסתכל הבוקר על רשת אל-מיידין, הכותרת זה הצגה של נתניהו שמחפש מנהרות כדי לצאת מהצרות שלו. אבל יכול להיות שמה שהם מראים שם נועד לשדר לציבור, לאוהדי חיזבאללה, בגלל שזה בדיחה אנחנו לא חייבים להגיב, ובעצם הם כן מפוחדים? זה, לדעתי, אין כאן פחד של זה, ההפך. מבחינתו של נסראללה, זה מוכיח את מה שהוא אומר, שאם אתם תחצו את הקו, אנחנו נגיב על כל פגיעה שלכם, אנחנו נגיב בחזרה. וזה מה שקורה, הוא אומר, תסתכלו מה עושים הישראלים. צופפו צבא אדיר על יד הגבול, כל זה כדי למצוא עוד שתי מנהרות שנמצאות שם מתחת. מנהרות שאמרו לנו, השר כץ אמר לנו. מנהרות, עכשיו לגבי כל מדינה מתוקנת בעולם, פגיעה בסוברניות מביאה אוטומטית לפעולה צבאית כדי לחסל את התופעה, וכאן זה לא זה. כאן אומרים לא, אנחנו צריכים להימנע בכל מחיר. אנחנו מכינים את עצמנו, אבל אנחנו לא עושים, וזה מה שאני אומר, מתפרש. זו הדוקטרינה, אתה קצין, כן? זו הדוקטרינה של בן גוריון מאז ומעולם. זה מתפרש. תדחה את המלחמה כמה שיותר. כן, אבל מצד שני, איך מתפרש הצד השני? אני ממונה כרגע על הצד השני. מה שאני יודע, אני עוקב אחרי הצד השני. הצד השני מסתכל על זה ורואה את זה כתופעה של חולשה. תופעה של חולשה, ובעצם שהיא בעצם המשך למה שקרה בעזה. אבל מה אפשר לעשות? שמע, זה מנהרה, אתה לא צריך עכשיו לסוף את בירור. אבל חיזבאללה אין לו רק את המנהרה הזאת. מי שהיה לו, מה שנקרא, עיניים להם ולא יראו, ואוזניים להם ולא ישמעו. מ-2007, החיזבאללה, עמד מורני שנהרג ב-2008 בדמשק, הוא היה ממונה הישיר על התוכנית של להשתלט על חלק מהגליל. החיזבאללה מסתכל על הגליל ואומר בצורה מאוד מפורשת שיש שבעה יישובים ישראלים כרגע, שהם מבחינתו אדמה לבנונית וצריך לכבוש אותם בחזרה. וזאת התוכנית ואיך... אבל מה ישראל צריכה לעשות עכשיו? זאת אומרת, אני מבינה את מה שאתה אומר, אבל בפועל... אז ישראל נמצאת, היא איחרת הרכבת. ישראל מ-2006 נתנה לחיזבאללה להתבסס, במקום לקטוש אותו כמו שמנסים לקטוש אותו בסוריה, נתנה לו להתבסס והגיע למצב של מונסטר. אז עשינו טעויות, מה אנחנו צריכים לעשות עכשיו? עכשיו צריכים לעשות... אני לא רוצה... אם לא מאוחר מדי, כי אתה קצת מדאיג אותנו. כן, אני לא אומר, אני לא המליץ יושר של חיזבאללה, ודאי שלא. אני רק אומר שאם אנחנו לא נגיב בצורה נחרצת, ואנחנו נוכיח לחיזבאללה שיש גבול לכל ההתגרויות שלו, יש לנו בעיה. יש לנו בעיה קשה מאוד, לא רק איתו, אלא עם כל העולם הערבי שבו אנחנו חיים. זה מאוד מעניין, כי מצד אחד אתה לוקח מדינה, אימפריה כמו מדינת ישראל, עוצמה כלכלית, עוצמה צבאית, עוצמה טכנולוגית, מה שאתה לא רוצה, שחושפת את הכלים של האויב, הכלים הכי אסטרטגיים שלהם. אנחנו עושים מזה עניין גדול. ואנחנו מדברים עכשיו למה לא שרפנו את לבנון. אבל הם כל הזמן אמרו שאנחנו נחדור לתוך זה. יש ידיעות מ-2007 והלאה על כך שהם הביאו מומחים מצפון קוריאה שהבריחו אותם לתוך לבנון. ושמעו את הקונגויים בתוך הכיור ומתחת לכיור ואיפה ש... והתעלמנו, זה אמרו שיש דבר. נו, אבל עכשיו מצאנו. נכון. והם רוצים לכבוש את הגליל, נדמה לי, אמר פה השר ישראל כץ.
אז חתכנו להם את הצינור הזה. אבל אני אומר, התגובה כרגע היא לא עומדת בסדר גודל של הפגיעה. אתה אומר שנסראללה מת מצחוק. נכון. הוא אפילו לא מעט יושב ואומר, איך הם לקחו לי את הקלף הסודי? לא, זה כי, אני מזכיר לך את ליל הגלשונים בנובמבר 87, לא צריך מנהרות כדי לפגוע בגליל. יש מספיק אפשרויות כדי לעקוף את המכשול הישראלי, אם זה מהים. יש כל מיני תדרוכים בימים האחרונים, שזה ה-F-35 שלהם, ושזה הקלף הכי סודי, וככה הם תכננו, זה היה באמת הנשק שלהם, אתה אומר לא? אני חושב שזה היה נקודתי לגבי אזור מטולה, ואזור כל אזור מטולה ומזרחה ממטולה, אבל כל השאר... אבל זה לא משבש את התוכניות של חיזבאללה. לא משבש את התוכניות שלו. טוב, תשמע, מה שאתה אומר בעצם שעכשיו חיזבאללה אפילו קיבל באיזשהו מקום רוח גבית, חיזוק, בתוך הסיטואציה הזאת, שזה, אתה יודע, בתחושה שלי כאזרח ישראלי, אני רוצה להאמין שזה מופרך לחלוטין. אני מקווה ש... אני רוצה להאמין שאתה טועה. אני מקווה שאני טועה. כי שר המודיעין שאמר עכשיו, שר המודיעין שישב פה, שאמר עכשיו, אחד האנשים שיודעים פה הכי הרבה, אמר, נסראללה בהלם, ואתה אומר כאן משהו כל כך, 180 מעלות. שהוא צוחק. אני מציע לכם שבאמת תשדרו את הכתבה של אלמיידין, של הבוקר, ותראו בעצם מה שאני אומר. לא, מצד שני, אל תשכח שגם להם יש למד פי, לוחמה פסיכולוגית, והם צריכים לגחך אותנו. מתבסס על כמה דברים אמיתיים, ואני חושב שצריך להאמין למה שחיזבאללה אומר. אוקיי, טוב, אלוף משנה במילואים, ז'ק נריה, מה שנקרא, שופך עלינו קצת מים קרים, ואנחנו באנו לחגוג, אלס, כולם באנו לחגוג. טוב, בכל מקרה, שיהיה חג שמח.